ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש ונכבד, אנא השם תשמרם וכצינה רצון תעטרם. בפרשת השבוע, פרשת תצווה, אנחנו רואים הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית קטית למאור וכו'. רואים דבר משונה ביותר, כל התורה כולה, כל הציוויים שהקדוש ברוך הוא רצה לצוות את בני ישראל, הקדוש ברוך הוא אמר צו את בני ישראל ואמרת עליהם ציווי. הקדוש ברוך הוא מצווה ציווי את משה, שמשה יעביר את זה לבני ישראל, כמו מתווך, כמו שליח, כמו שטחן שמשדך דברים. כך היה תפקידו של משה רבנו. בדבר אחד מסוים לא כך היה תפקידו. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אתה תצווה את בני ישראל, לא תשדך ביני לבין בני ישראל, לא תהיה שליח להודיע להם על איזה מצווה חדשה, אלא זה ציווי שאתה תצווה את בני ישראל להביא שמן זית למאור. זה ציווי שאתה תצווה אותו. כל המפרשים שואלים, מה השתנה הציווי הזה מכל הציוויים של התורה הקדושה? מדוע בציווי הזה הקדוש ברוך הוא מצווה את משה שהוא יבקש, שהוא יצווה את בני ישראל להביא שמן למנורה בבית המקדש? הרי יש הרבה ציוויים בתורה, היה ציוויים של נתינת צדקה, היה ציוויים של כל מיני עניינים חשובים, הקרבת קורבנות, עם ציווי של שמירת שבת, היה המון ציוויים בתורה הקדושה, וזה היה שליחות של משה לצוות. מדוע פה בציווי של השמן, זה ציווי פרטי שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, רק אתה תצווה את הדבר הזה? הרבה מפרשים מפרשים הרבה פירושים בדבר. חשבנו לפני שנה לעניות דעתנו לפרש ולומר כך, חז"ל אומרים לנו שכל הכלים במשכן, כל מה שהיה במשכן, כל כלי במשכן הוא כנגד עבודה, כנגד מידה שיש לעם ישראל. השולחן שהיה בבית המקדש הוא כנגד מידת החסד. שולחן מסמל על חסד. יושבים אנשים, אוכלים, באים אורחים, האורחים אוכלים אצל האנשים. שולחן מסמל על מידת החסד. כך השולחן בבית המקדש היה מסמל על מידת החסד. מנורה הייתה מסמנת על אור של תורה. מנורה, אור, זה מסמן את התורה הקדושה, כמו שכתוב בפסוק, כי נר מצווה ותורה אור. המנורה בבית המקדש הייתה מסמלת את האור של התורה הקדושה. הארון שבו היו לוחות הברית היה מסמן את התורה הקדושה גם, לימוד תורה, תורה שבכתב. המנורה, תורה שבעל פה. והחז"ל אומרים לנו, מה היה מסמן השמן בבית המקדש? אומרים חז"ל, השמן של המנורה מסמן את הפלפול, הפלפול בתורה הקדושה. מדוע השמן מסמל לפלפול? משום איך שמן נוצר לעולם, מגדלים עץ של זיתים עד שגודל הזית, קוטפים את הזיתים, לוקחים את הזיתים ומרסקים את הזיתים עד שיוצא השמן. אם כך, שמן מסמל על פלפול, אומרים חז"ל. כוח הפלפול למי ניתן? אומרים חז"ל שכוח הפלפול, הקדוש ברוך הוא נתן אותו במתנה למשה רבנו. מי נתן את הפלפול לעם ישראל, שיושבים עם ישראל ומפלפלים בתורה, יושבים ולומדים את התורה, לומדים את התלמוד ומפלפלים בתלמוד? מאיפה כוח הפלפול? זה דבר שניתן למשה רבנו בלבד. והגמרא אומרת, משה רבנו היה טוב עין, ומשה רבנו מטובת העין שלו נתן את הפלפול גם לבני ישראל. הפלפול היה צריך להיות של משה בלבד ושל בניו בלבד.
שרק הם יהיו אנשים מפולפלים שיוכלו לפלפל. אבל משה היה טוב עין ונתן את זה במתנה לבני ישראל. וכך הגמרא אומרת, מתי שמשה רבנו נפטר מן העולם, נשתכחו 3,000 הלכות מבני ישראל. 3,000 הלכות נשתכחו מעם היהודי ביום פטירתו של משה רבנו. עד שבא עתניאל בן קנז ובכוח הפלפול החזיר את 3,000 הלכות לעם ישראל על ידי כוח הפלפול, שמשה היה טוב עין ונתן את כוח הפלפול לעם ישראל. אם כך, שמן זה דבר שהוא כנגד משה. במידות שיש בבית המקדש, שולחן, מנורה, ארון, ציץ, כל דבר שיש היה כנגד מידה. והמידה של שמן זה הפלפול, והפלפול הוא שייך למשה. אם כך אומר הקדוש ברוך הוא למשה, ואתה תצווה את בני ישראל. על איזה עניין? על עניין השמן, כי השמן זה דבר כוח של פלפול מכוחו של משה, ומשה כוחו בשמן גדול, ולכן הקדוש ברוך הוא אומר, הציווי של השמן זה רק אתה תצווה את בני ישראל. לך יש כוח גדול על הדבר הזה, ולכן אתה תצווה את בני ישראל בעניין שמן למנורה בבית המקדש. אולי נמשיך וננסה לבאר עוד דבר בפרשת השבוע. חז"ל אומרים לנו, לאהרון הכהן היה את החושן על הגוף שלו. מה זה החושן? חושן היה על החזה של אהרון 12 אבנים טובות, וכל אבן מהחושן הייתה כנגד אחד מהשבטים. כל שבט היה לו שם של אבן, שם של מרגלית, יהלום יקר, צורה משונה, שם של אבן שונה, שהייתה השם של אותו שבט על אותו אבן בחושן של אהרון הכהן. בפרשת השבוע כתוב שבטור השלישי היה את האבן שקראו לה ספיר. אבן הספיר, של מי הייתה שייכת? הגמרא אומרת, אבן הספיר הייתה שייכת לשבט יששכר. שבט יששכר, האבן שלו בחושן היה אבן הספיר, היה אבן של שבט יששכר. וגם ראינו בפרשת משפטים שמתחת כיסא הכבוד, מתחת הכיסא של הקדוש ברוך הוא, יש אבן ספיר. ואומרים המפרשים, מה זה אותה אבן ספיר שמתחת כיסא הכבוד? אומרים המפרשים כך, מתי שבני ישראל היו עובדים עבודת פרך בארץ מצרים, והמצרים היו משעבדים את בני ישראל ומשפילים את בני ישראל שפלות קשה ביותר, מעשה הקדוש ברוך הוא, אומר רש"י, הקדוש ברוך הוא לקח אבן אחת מהאבנים שהיו עובדים עבודה קשה והיו בונים את אותם לבנים. איך היו בונים את הלבנים? פרעה בסוף הדרך הכביד את העבודה ואמר, תכבד המלאכה, האנשים ילכו לחפש את התבן לבנות את האבנים, ולא אנחנו נספק את התבן לבנות את הלבנים. הקדוש ברוך הוא לקח לבנה אחת שיהודים הצטערו עליה צער גדול ביותר. איזה לבנה שממש בדמי חיי, בדמי חיי, בנו את אותה לבנה. ואותה לבנה, אומר רש"י, שם אותה הקדוש ברוך הוא מתחת כיסא הכבוד. וכביכול שנבין בדעתנו, רגליו של הקדוש ברוך הוא על אותה אבן הספיר. למה? אמו אנוכי בצרה, הקדוש ברוך הוא בצרה עם כל יהודי ויהודי. הרבה פעמים אדם נמצא בניסיון קשה בחיים, ואדם שואל, איפה הקדוש ברוך הוא? האם הקדוש ברוך הוא רואה את הצער שלי? האם הקדוש ברוך הוא רואה את היגון שלי? לפעמים האדם מתקשה בפרנסה וממש מגיע לבושות גדולות לפני בני ביתו. אדם מול ילדיו מחבים לו הבית, האור בבית, ועומד ליד הילדים שלו ואין חשמל בבית. אדם יושב בביתו ופתאום באים אנשים ולוקחים לו את הכיסאות ואת הדברים משום שלא שילם דבר שהיה צריך לשלם. האדם עומד בשפלות לפני ילדיו.
מה הוא שואל? איפה הקדוש ברוך הוא? אבל האדם צריך לדעת, אמו אנוכי בצרה, הקדוש ברוך הוא, גם את הלבנים שבנו במצרים, שם אותם לנצח נצחים מתחת רגליו, מתחת כיסא הכבוד. ומשה מתי שעמד לפני הקדוש ברוך הוא, איפה עמד? על אותו נקבת הצור. מה זה נקבת הצור הזו? כתוב בזוהר הקדוש, זה אבן הספיר, האבן שבני ישראל בנו במצרים, עליה משה רבנו זכה לעמוד, על אותו אבן שבזהה בנו אותה. הקדוש ברוך הוא לא נוטש יהודי אף פעם. ואולי נוסיף ונאמר דבר, יש מדרש פלא שהמדרש אומר על איכה. מתי שלקחו את בני ישראל לגלות, ספרו הרומאים את כל היהודים, ובכל אונייה הכניסו כמות של יהודים, והכל יהודי סימנו זה יהודי, וספרו וסימנו את כל היהודים ממוספרים במספר, שאף אחד לא יקפוץ לים ויברח, כל היהודים היו ממוספרים כולם. אומר המדרש, מתי שהגיעו למקום של השביעה שלהם, ספרו עוד פעם את כל היהודים, בכל אונייה נמצא אדם אחד מיותר על כל מה שהיה. הלכו וספרו שוב את האנשים, בכל אונייה יש עוד אדם מיותר. אם היה באונייה 100 אנשים, היה 101. באו ושאלו אותם שובים של היהודים, בכל האוניות נוסף עוד אחד. אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא היה עם כל אונייה עם היהודים, עמו אנוכי בצרה. היה במספר עוד אחד, זה הקדוש ברוך הוא שהיה עם כל אונייה עם כל היהודים, הלך הקדוש ברוך הוא לגלות. הקדוש ברוך הוא לא עוזב אף פעם את עמו, כי לא יטוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב. הקדוש ברוך הוא לא נטש אותנו ולא יטוש אותנו באף זמן, באף שעה, גם ברגעים של המשברים הקשים ביותר. הקדוש ברוך הוא לא נוטש את עם ישראל. הקדוש ברוך הוא, עם ישראל נשאר הבן שלו, כי בני ישראל נקראים בני בכורי, הבן הבכור של הקדוש ברוך הוא. אם כך, אבן הספיר זה אבן שתמיד מול כיסא הכבוד יזכור את הצער והשעבוד הגדול של עם ישראל. אם כך חשבנו היום להקשות ולומר, מדוע שבט יששכר, השבט יששכר, האבן שלו בחושן היא אבן הספיר? למה נבחר יששכר שהאבן שלו תהיה ספיר? למה לא אבן אחרת? למה לא אבן פתדם, היא תהיה של יששכר? למה דווקא ספיר, אבן ספיר, זו האבן של שבט יששכר? חשבנו היום לפרש ולומר, הרבה פעמים באים אלינו אנשים ומדברים עם אנשים ורואים אנשים שנמצאים בעייפות נפשית, בייאוש נפשי, וממש אדם נראה עייף עייפות גדולה ביותר, כמו שירים על גבו מסע כבד ביותר. שואלים את האדם, מדוע כל העייפות הזאת? מדוע העייפות הנפשית הגדולה שאדם נמצא באותה עייפות? שואלים אותו, וכי עבדת עבודה קשה, עשית איזו מלאכה קשה שהכבידה עליך כל כך, שהמסע היה יותר מדי כבד עליך ולכן אתה עייף כל כך? ורואים שאותו אדם לא אסף מלאכה, לא עבד בכלום, לא טרח בכלום ולא עשה מאומה, אלא ישיבה בבטלה גורמת לאדם עייפות קשה ביותר, יותר מאדם שעובד עבודה קשה. יש אנשים שעובדים עבודת פרך, מבוקר עד לילה כל היום רצים ורצים ונלחמים מלחמה קשה ביותר, והם רעננים והם לא עייפים. ואנשים שלא עושים מאומה ועייפים עייפות קשה ביותר וייאוש קשה ביותר. בבוקר אחרי שאותו אדם קם, אחרי כמה שעות כבר רואים אותו עייף ומיואש ואין לו כוח לחיים עוד לחיות. מדוע? קמת לפני שעתיים או שלוש, ישנת שנת ישרים, ישנת שינה טובה. למה אתה כל כך עייף? למה אתה כל כך חלש?
אלא הבטלה וחוסר העמידה החזקה על הדבר, לעמוד איתן על דבר, מביאה את האדם לעייפות נפשית, לעייפות חמורה ביותר. רואים אנשים שלא עושים כלום, עייפים. אנשים שעובדים קשה, הם שמחים והם לא עייפים. הבטלה מביאה לאדם עייפות נפשית גדולה ביותר שאין כדוגמתה. וראינו את זה בתורה הקדושה. ויבוא המלאק וילחם עם ישראל ברפידים. הגמרא אומרת, מדוע קוראים לרפידים רפידים? אומרת הגמרא, שרפו ידיהם של ישראל מן התורה. עם ישראל רפו ידיהם מן התורה, לכן קראו למקום ההוא רפידים. צריך לומר, מה הפירוש רפו ידיהם מן התורה? תורה לא מחזיקים ביד. צריך לומר, רף ליבה מן התורה. מה זה רפו ידיהם מן התורה? יותר נכון לומר, רף ליבה מן התורה. מדוע קורא לזה התורה, קוראת לזה רפו ידיהם מן התורה? אלא התשובה היא כך, התורה הקדושה זה לא רק דבר שצריך להחזיק אותו בלב של האדם, אלא התורה הקדושה זה דבר שממש צריך להחזיק אותו כמו חפץ שמחזיקים אותו ביד, ואם מניחים את זה, זה רף ידיו מן התורה. האדם צריך להחזיק את הדברים הרוחניים כמו חפץ שמחזיקים אותו בידיים של האדם, ולא כמו דבר שזה בלב, פעמים זוכרים, פעמים שוכחים, אלא להיות ממש סימני כחותם על ליבך, כחותם על זרועך. צריך הדבר להיות כמו חפץ שאוחזים בידיים של האדם, ולא כמו דבר שבלב פעמים זוכרים, פעמים שוכחים. ולכן רפו ידיהם, הם לא עמדו בעקשנות על התורה, לא עמדו בכוח גדול על דבר של הקדוש ברוך הוא. והתורה קוראת לזה רפיון, חולשה. דבר שאתה לא איתן וחזק בו, הדבר אתה מאבד אותו. מתי שאדם איתן וחזק בדבר, האדם מחזיק את הדבר. מתי שאדם לא איתן וחזק בדבר, הוא מאבד את הדבר. אדם שעובד בעבודה והוא לא איתן וחזק בעבודה, פעמים הוא שמח ועושה את מלאכתו, פעמים הוא מזניח, פעמים הוא בא, פעמים הוא לא בא. זה כמו ברזל שלוקחים אותו ומכניסים אותו לאש ומוציאים אותו, ושוב מכניסים אותו ומוציאים אותו. הברזל הזה לעולם לא יחם באמת, לעולם לא תוכל לחמם אותו באמת. כך בתורה, כך בפרנסה, כך בשלום בית, כך בכל דבר בחיים של האדם. אם אתה מכניס ומוציא ועושה ומפסיק וחוזר, אתה מאבד כל חלקה טובה שאפשר לעשות אותה. האדם צריך לעמוד איתן וחזק בדעתו ולעשות את הדברים בשלמות, ולא לעשות אותם למחצה, לשליש ולרביע, אלא לעשות את הדברים בשלמות. אדם שיהיה לו חנות ויום אחד יפתח את החנות ומחר יסגור את החנות ועוד יום עוד פעם יפתח את החנות, אף אחד לא יבוא לחנות הזאת לקנות. אדם שיום אחד יתנהג עם הקונים בצורה יפה ויום אחר בצורה קשה, האדם הזה לעולם לא ישיג מאומה. אדם צריך להיות עקשן בדבר ולעמוד בכל כוחו בדבר, ורק אז אדם יכול להשיג את הדבר. וכך אנחנו מוצאים במלחמת המלאק. חז"ל אומרים לנו על משה רבנו שהידיים של משה היו כבדות, היו צריכים להחזיק את הידיים של משה. כל פעם שמשה היה מרים את ידיו כלפי מעלה, היו בני ישראל מנצחים. כל פעם שמשה היה מוריד את הידיים, היה רפיון, בני ישראל היו מפסידים במלחמה. מה העניין שידיו של משה היו כבדות? הרי משה רבנו היה אדם חזק מאוד. משה רבנו היה אדם שהיה לו כוח פיזי גדול ביותר. המדרשים מספרים איך עוד מלך הבשן, משה רבנו עמד ונלחם כנגדו וניצח אותו. משה לא היה אדם חלש. משה רבנו מת בגיל 120 שנה, הוא מת, לא היה בו אף סימן של זקנה. לא, העיניים שלו הוא ראה בהם כמו היום שנולד, כוחו היה כמו אדם
שנמצא בשיא כוחו. מדוע ידיו של משה היו חלשות וכבדות? אומרים המפרשים כך, כי משה לא היה איתן וחזק במלחמה הזו. איך משה רבנו שלח את בני ישראל למלחמת עמלק, הוא לא הלכו למלחמה. יש הרבה סיבות שמפרשים בתורה למה הוא לא הלך למלחמה, אבל המציאות שמשה לא הלך למלחמה, ומה קרה? הוא שלח את יהושע. אדם שלא עומד איתן בדבר, אין לו כוח בדבר הזה. אם יש אדם מורה שרוצה ללמד את התלמידים שלו, והוא מפקפק בלימוד, והוא אומר אולי ניקח מישהו אחר שיוביל אתכם לאן שצריך להגיע, אין כוח לתלמידים שלו לעשות את הדבר. משה היו לו סיבות נכונות על פי התורה, לא ללכת למלחמת עמלק, כי בני עמלק עתידים ליפול רק בידיהם של בני רחל, ולכן הוא שלח את יהושע בן נון. אבל בכל אופן, אתה לא הלכת, אין לך כוח מספיק בדבר הזה. וגם להרים ידיים, קשה לך להרים ידיים. פעמים אתה יכול להרים, פעמים קשה לך להרים. אדם צריך להיות איתן וחזק בדעתו, כי אם הוא לא איתן וחזק בדעתו, נכנס בו עייפות גדולה ביותר, נכנס בו עייפות יותר קשה ויותר גדולה מאדם שעובד עבודה פיזית גדולה ביותר. אדם שנכנס לייאוש, למצולות הייאוש, לבור של הייאוש שאין לו תחתית, העייפות הנפשית גדולה מהעייפות הגופנית שאדם עובד. אמרנו לפני חודש ימים שחולי הנפש הוא יותר קשה מחולי הגוף. אדם שחולה מחלה בגופו, איך מתחיל ליפול האדם הזה מתי שחולי הנפש גובר עליו? הייאוש מהמחלה, הצער מהמחלה, הפחד מהמחלה. הייאוש הנפשי יותר קשה מהמחלה הגופנית של האדם. אדם שאין לו עבודה ואין לו פרנסה, הצער שהוא חושב שאין לו פרנסה יותר כואב מהאמת של חוסר הפרנסה. הוא רואה אנשים רצים ברחוב, הוא אומר כולם הולכים לעבוד ורק אני יושב בביתי, אבל אתה לא יודע שפלוני הולך לשלם חוב, ופלוני הולך לרופא, ופלוני לבעיה אחרת. אדם צריך לדעת שהצער הנפשי והחולי הנפשי, השבר שלו יותר גדול מהחולי האמיתי שבגוף של האדם או הפרנסה של האדם. אדם צריך לדעת אם הוא עושה דבר צריך להיות איתן בדעתו ולא ליפול למצולות הייאוש, שאין דבר קשה ממצולות הייאוש. וכך אנחנו רואים אצל עשיו. עשיו מתי שבא לביתו, לבית יעקב, ויבוא עשיו הביתה, היה עייף ויגע, ביקש מיעקב, אל ייתן עינה מן האדום האדום הזה. המפרשים אומרים, ממה עשיו היה כל כך עייף? מה עשה עשיו אותו יום? אנחנו רואים שעשיו היה בו את מידת העצלות הגדולה. הוא רוצה לאכול את האוכל של יעקב, תיקח מזלג ותאכל את האוכל. מה עושה עשיו? הוא אומר ליעקב, אני אפתח את הפה שלי ואתה תשים לי בפה את האוכל, אין לי כוח לאכול עם המזלג את האוכל, אני רק אפתח את הפה ואתה תשים את האוכל בביתי. ממה אתה עייף? עייף מעצלות גדולה ביותר. העצלים הם יותר עייפים מהיגעים, העצלים הם יותר עייפים מאנשים שעובדים עבודה קשה ביותר. כך אנחנו רואים מה שחז"ל אומרים לנו, אדם שהולך בדרך טובה, אדם שהולך בצדקות גדולה, והיה כעץ שתול על פלגי מים אשר פריו ייתן ביתו. עץ אדם שהוא כמו עץ שתול על פלגי מים, זה דרך של צדיק, דרך של אדם טוב שעומד איתן כמו עץ שתול על פלגי מים, עומד על דעתו. אבל הרשעים כמו עלה נידף. דוד המלך אומר בתהילים, אדם שהולך בדרך לא טובה הוא כמו עלה נידף שכל פעם אף למקום אחר. אדם שלא עומד בדעתו, יום אחד אומר כך ויום אחר אומר אחרת. אדם צריך לעמוד איתן בדעתו. ועל פי זה אפשר לבאר ולומר,
מדוע שבט יששכר, הדבר, האבן של שבט יששכר זה אבן ספיר, משום שאבן ספיר מורה על דבר שאדם עומד על דעתו. את בני ישראל עבדו עבודת פרך, עמדו בדעתם. הקדוש ברוך הוא לקח את אבן הספיר מתחת רגליו, מדוע? כי בני ישראל עמדו איתנים באמונתם עם כל העבודה הקשה שהייתה להם. לכן שבט יששכר, שהם סמל של התורה הקדושה, מהסמל של התורה, עמידה על הדעת, לא לשנות את הדעת של האדם. הגמרא במסכת סנהדרין אומרת לנו, אם יהיה זמן של שעת השמד, שיבואו וירצו שבני ישראל ימירו את דתם, ואז באותו שעה יגידו, יהודי שהיה רגיל ללבוש שרוך בנעלו בצבע שחור, שיהיה מהיום חייב לשנות את זה לצבע אדום, הגמרא אומרת בשעת השמד, גם כן ימות על השרוך בנעל שלו. בשעה רגילה יש רק שלושה עבירות של יארג ואל יעבור. אבל מתי שרוצים שעם ישראל ימיר את דתו, אפילו על שרוך עם ישראל ייתן את חייו ולא ימיר את דתו. ולכן הגמרא אומרת, מה אנחנו לובשים בתפילין, תפילין בצבע שחור, מדוע בצבע שחור? אומרת הגמרא, כל הצבעים בעולם, אם מועלים אותם ומערבבים אותם עם צבע אחר, הצבע משתנה. צבע אחד לא משתנה עם אף צבע אחר, זה צבע שחור. ולכן יש הלכה למשה מסיני, שהתפילין של האדם רק בצבע שחור. אם יבוא אדם ויאמר אני עשיר ורוצה לצפות את התפילים שלי בזהב, לא יכול לעשות את זה. אפילו שאולי הוא אומר זה כלי וענווהו והתפילים יהיו יותר טובות, אי אפשר הלכה למשה מסיני צבע התפילין בצבע שחור. למה? שחור לא מתערב באף צבע. וכך עם ישראל נמשלו לשמן זית. הגמרא אומרת, עם ישראל נמשלו לזית, נמשלו לשמן זית. ירמיה הנביא אומר לבני ישראל שנמשלו לשמן זית. מדוע עם ישראל נמשלו לשמן זית? אם ניקח את כל הדברים שבעולם, כל המשקים, ונערבב אותם עם דבר אחר, המשקה מאבד את כוחו. ניקח מיץ בצבע כך, נערבב אותו בדבר אחר, הדבר מתערבב ונהיה חלק מהמשקים שערבבנו אותם. אבל השמן, במה שלא נערבב אותו, במה שלא נמעל את השמן, השמן תמיד יצוף למעלה ולא יתערבב עם אף משקה אחר. ככה האמונה של עם ישראל ועם ישראל. מה שלא יהיה עם עם ישראל, שיערבבו אותם וינסו להכחיד אותם וינסו כל דבר לעשות לעם ישראל. תמיד עם ישראל כמו השמן יצוף למעלה, אי אפשר להרבב אותו באף דבר שיש בעולם. זה הכוח של עם ישראל, כוח גדול ביותר. אולי נמשיך וננסה לבאר ולומר, היום שמנו את תענית אסתר. אם נסתכל נראה, הגמרא במסכת חולין שואלת, מרדכי מן התורה מניין? איפה אנחנו רואים רמז למרדכי בתורה? כך שואלת הגמרא במסכת חולין. מה הרמז של מרדכי בתורה? איפה נרמז מרדכי בתורה? הגמרא מתרצת ואומרת, מור דרור, מזה שכתוב מור דרור, זה סמל למרדכי בתורה. כך אומרת הגמרא במסכת חולין דף קוף חפזיין, מור דרור זה הסמל של מרדכי, זה הרמז של מרדכי בתורה. זה מור דרור, מה זה הדבר הזה מור דרור? יש רמב"ן, שהרמב"ן אומר דבר של פלא גדול. הרמב"ן אומר שמור זה סוג של בושם מיוחד, ולכן כתוב שהר המוריה נקרא הר המוריה. מדוע? על השם הריח המור המיוחד שהיה בהר המוריה. מה זה הריח הזה של מור? אומר הרמב"ן, דבר של פלא גדול. אומר הרמב"ן שהצבי, מתי שהוא הולך במקומות של בסמים, מתי שהוא הולך במקום שיש בו ריח מיוחד, הצבי מריח את הריח הזה.
ובתוך הבטן של הצבי מתאסף דם, ומתי שהוא הולך שמח במתכון פתוח שהוא לא סגור והוא לא נמצא במקום סגור, אותו דם יוצא מגופו של הצבי, ויש בדם הזה ריח מיוחד, וזה המור שהיו מקריבים בבית המקדש. מאותו דם שיוצא מהצבי והדם הזה יש בו ריח מיוחד, זה המור שיש הריח המיוחד המור. ולמה קוראים לזה מור דרור? כי רק מתי שהצבי משוחרר ולא קשור, אז יוצא ממנו הבושם הזה. אבל אם נשים את הצבי במקום גדול ביותר, והמקום הזה יהיה סגור, ויהיה שם ריח טוב, ויהיה שם כל טוב שאפשר, מהצבי לא יצא הבושם עם הריח הטוב הזה, שקוראים לו מורדרור. רק אם הצבי נמצא בדרור משוחרר, אז יוצא ממנו הבושם הזה. כך אומר הרמב"ן. אז לפי זה אפשר לבאר ולומר מה מרדכי עשה. מרדכי עשה שתי דברים. הגמרא אומרת, אם בני ישראל חוטאים, אם בני ישראל עושים עוונות, מה עושה להם הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא מביא מלך קשה שגוזר גזרות קשות על עם ישראל, ואז עם ישראל נמצאים בצער גדול, ואז הם שווים בתשובה, שווים לדרך השם. זאת תשובה טובה, אבל זאת תשובה מכפייה, תשובה מכפייה היא לא כל כך טובה. אדם צריך לשוב אל הטוב מאהבה, מאמת, מהסתכלות אמיתית, ולא מכפייה. לבוא ולשוב בתשובה מכפייה ממלך קשה שיקפה אותם, זה דבר קשה ביותר. מה מרדכי עשה אחרי שבני ישראל חזרו בתשובה מפחד של גזרותיו של המן והחשברוש? מרדכי הביא את בני ישראל לדרך האמת, שיאמינו בדברים בלי כפייה. וזה מה שהגמרא אומרת, אדור קיבלוה בימי החשברוש. בימי החשברוש עם ישראל קיבלו את התורה עוד פעם באהבה ולא בכפייה. ולכן מרדכי מן התורה מניין מור דרור. מור זה אותו בושם שיוצא מאותו צבי רק מתי שהוא בדרור, רק מתי שהוא משוחרר, לא מתי שהוא סגור באיזה מחבוש, או מתי שהוא סגור במקום סגור, אז לא יוצא מאותו צבי את המור דרור, את הבושם המיוחד. מרדכי היהודי הביא את בני ישראל לשוב בתשובה לא רק מכפייה, לא רק מהפחד מגזרותיו של המן הרשע, אלא גם מאמונה, מאהבה להקדוש ברוך הוא. כמו שהגמרא אומרת, תאמו וראו כי טוב השם. אדם שרוצה לראות מה זה הטוב שבתורה, יתאם את התורה. אף אחד אין לו רשות על התורה הקדושה. התורה הקדושה היא לא יכולה להיות קרדום לחפור בו לאף אדם בעולם. התורה היא לא שייכת לאדם פלוני או לכל אדם אחר. התורה היא שייכת לעם ישראל, ואסור לעשות בה קרדום לחפור בו. את התורה צריכים לטעום בכדי לראות טעמו וראו כי טוב השם כמו דבר מיוחד. עד שלא טועמים אותו אי אפשר להבין את הטוב שבתורה הקדושה. והאור שבתורה הקדושה שמחיה את כולם ויכול לתת כוח לכולם, וזה רק מתי שתואמים טעמו וראו כי טוב השם. אולי נמשיך ונבאר ונאמר יותר. חז"ל אומרים לנו, רב נחמן בר יצחק היה אחד האמוראים הקדושים שהיו לעם ישראל. הגמרא אומרת של רב נחמן בר יצחק ועוד אמורה חלקו על שאול המלך. אמורה אחד אמר, שאול בן שנה במולכו, כמו תינוק בן שנה שנקי שאין לו חטאים, ילד תינוק בן שנה אין לו אף חטא, הוא לא עשה אף עבירה. וכך אנחנו אומרים בתפילה בימים נוראים, עשה למען יונקי שדיים תינוקות של בית רבן שלא חטאו. אדם תינוק אין בו אף חטא, הוא נקי בלי אף חטא. אותו אמורה אמר, שאול המלך היה כמו תינוק בן שנה, נקי מכל החטאים. ורב נחמן בר יצחק חלק ואמר, שאול המלך היה כמו תינוק בן שנה, שמלכלך את הבגדים שלו והוא מלוכלך, כך היה שאול המלך,
מלוכלך בחטאים כמו תינוק בן שנה שבגדיו מלוכלכים. אומרת הגמרא, בלילה ישן רב נחמן בר יצחק וחזה סיוטה בחלמה, היה רואה סיוטים בחלום, היה יושן ומתעורר בסיוטים בחלום. עמד רב נחמן בר יצחק ועשה חשבון נפש. אמר רב נחמן בר יצחק, מה עשיתי לו טוב? מדוע אני רואה סיוטים בחלום? אמר רב נחמן בר יצחק, אולי כי פגעתי במה שאמרתי ששאול המלך היה מלוכלך כמו תינוק בן שנה. עמד רב נחמן בר יצחק ואמר, נהניתי עצמות בן קיש הימיני. אמר רב נחמן בר יצחק, אני מבקש סליחה מעצמות בן קיש. שאול היה בן קיש, אבא של שאול קראו לו קיש. אני מבקש מעצמות שלו סליחה על מה שאמרתי. ואומרת הגמרא, הפסיקו הסיוטים בחלום של רב נחמן בר יצחק. חשבנו לפני כמה שנים, כתבנו זה באחד הספרים, מה זה חזה סיוטה בחלמה, למה חולם סיוטים, ואם הוא עשה משהו לא טוב לשאול המלך, תבקש סליחה משאול. אדם שפגע בחברו יבקש מחברו סליחה. פגעת באמת, תלך לקברו, תבקש סליחה. המשנה ברורה מביא הלכות איך להתנהג אדם שפגע בנפטר. מה זה הוא אומר? אני מבקש סליחה מעצמות של סבא של שאול, פגעת בשאול, תבקש סליחה משאול. מדוע אתה מבקש סליחה מעצמות של אבא או סבא של שאול? לא כך עושים. תבקש סליחה ממי שפגעת בו. אלא התשובה היא כך, חכמים אומרים לנו, הגמרא אומרת לנו, יש שלושה שותפים באדם. בכל אדם יש שלושה שותפים, האבא והאימא והקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא, האבא נותן לילד את העצמות. העצמות שבגוף של האדם זה מהאבא של האדם. הבשר בגוף של האדם והאור והגידים זה מהאימא של האדם. והנשמה של האדם זה הקדוש ברוך הוא. מי נפח באפנו נשמת כל חי, זה הקדוש ברוך הוא. העצמות שבגוף זה האבא, הבשר והדם זה האמא, זה השלושה שותפים. אם כך, מעשה שאול, מעשה רב נחמן בר יצחק, מתי שהוא פגע בשאול, הוא לא פגע רק בשאול, אלא הוא פגע גם בסבא של שאול, באבא של שאול. בזה שדיבר רע שאול, בתוך שאול יש את עצמות אביו, את עצמות סבו שהיה צדיק גדול. אמר רב נחמן בר יצחק, מה שפגעתי בשאול, שאמרתי בן שנה שאול במולכו, אני לא חוזר בי, אני נשאר בדעתי. אם עשיתי משהו לא טוב, פגעתי בסבא שלו, ועל זה שפגעתי בסבא שלו אני מבקש סליחה מעצמות בן קיש. אני מבקש מעצמות של הסבא שלו סליחה, כי בהם פגעתי וממנם אני צריך לבקש סליחה. אולי היום חשבו לקשור את זה בעוד דבר. לפני כמה חודשים אמרנו, מתי שעושים הקבעת ספר תורה, כולם מצביעים בספר תורה. מדוע מצביעים? על מה מסתכלים? אומר אריזל הקדוש, לכל יהודי יש אות בתורה הקדושה. כל יהודי מעם ישראל יש לו אות בתורה הקדושה. ומתי שמרימים את הספר תורה, צריך לנסות לקרוא את האותיות. ומעריז על הקדוש, אולי נזכה לראות את האות שזה שורש נשמתנו, ואז יש תיקון לאותו אדם לנשמה שלו. וזה הסיבה שעושים הגבעה בספר תורה, וכולם מנסים להסתכל ולהצביע ולקרוא את האותיות. אולי האות שלנו נמצאת שם, והאות אנחנו רואים אותה בהגבעה, ואז עושים תיקון לנפשנו. ומעריז על הקדוש, כל יהודי יש לו אות בתורה. מי שצדיק, אז השם שלו בא מאות בתורה הקדושה, ששם יש את שם השם, שם יודקבסקה או שם עדנות, משם שורש נשמתו. מי שלא צדיק, שורש נשמתו מחיה טמאה שכתובה בתורה, או שם של רשע שכתוב בתורה, משם יונק את נשמתו, את הכוח שלה, ולכן היהודי הזה בעל עבירה או בעל חטא.
ומי שהוא עשיר, מאיפה שורש נשמתו, מאות בתורה הקדושה שכתוב זהב או כסף או אבנים טובות, משם השורש נשמתו, ולכן הוא עשיר. ומי שיש לו מלכות וגדולה, ומי שזוכה לדבר בכיר, להיות מנהיג בעם ישראל, מאיפה שורש נשמתו? אומר אריזל הקדוש, כל הניקוד שיש לנו באותיות הוא מתחת לאות, כמה צפתח צרה זה מתחת לאותיות. יש ניקוד אחד שהוא מעל האות, וזה חולם. חולם הוא מעל האות. אומר אריזל הקדוש, אדם שזוכה להנהיג דבר, סימן ששורש נשמתו זה מאות שהניקוד של החולם. למה חולם? כי זה מעל האות וזה מורה על הנהגה. ולכן מתי שיוסף הצדיק רב עם האחים שלו, מאמרו האחים של יוסף ליוסף, הנה בעל החלומות הזה. מה הפירוש הנה בעל החלומות הזה? הנה האדם שחושב ששורש נשמתו היא מאות חולם ורוצה למלוך עלינו. לכן אמרו לו המלוך תמלוך עלינו, אם השול תמשול בנו. חשבו שיוסף רוצה להתגאות עליהם ששורש נשמתו זה מאות חולם, ולכן השבטים רבו עם יוסף כי לא הסכימו שהוא ינהיג אותם. על פי זה חשבנו לבאר ולומר מה כתוב אצל רב נחמן בר יצחק. רב נחמן בר יצחק אמר, בן שנה שאול במולכו ופגע בשאול, חזה בחלמה סיוטה. מה הוא חזה? בחלמה, בחולם. מה זה חלום? מלשון חולם. הוא פגע בשורש נשמתו של שאול שבא ממלכות, ומה הוא ראה? בחולם, בחלום, שכועסים עליו בשמיים. למה אתה מערער על שאול שיש לו יסוד של מלכות? בחלמה, בחולם, על החולם, על זה ערערו ועל זה כעסו, על רב נחמן בר יצחק. אולי נמשיך ונבאר דבר שאמרנו לפני כמה שנים. הגמרא אומרת, אסתר המלכה שלחה לחכמים של עם ישראל, כתבוני לדורות, תכתבו את מגילת אסתר לדורי דורות. יש לנו את התנ"ך, הספר האחרון, המגילה האחרונה שיש בתנ"ך זה מגילת אסתר. מגילת אסתר זה הסוף, והגמרא אומרת אסתר סוף כל הניסים, כל הניסים הגלויים בעין שהיו לנו על ידי הנביאים, הסוף זה אסתר. מאסתר ועלה זה על ידי אמונות של האדם, אבל אסתר זה היה הנס הגלוי האחרון שהיה לעם ישראל. אסתר זה היה סוף כל הניסים הגלויים. ואסתר המלכה מבקשת מחכמים, כתבוני לדורות, תכניסו אותי לתנ"ך, שאני אהיה חלק מהתנ"ך. הגמרא אומרת, שלחו לחכמים, האם שנאה בין אומות העולם את רוצה לעשות לנו? מה יגידו כולם? היהודים כל שנה בפורים קוראים מה שהיה אצל החשברוש והמן, והיהודים הרגו בשושן הבירה כך וכך, ופה עשו כך וכך. זה יעשה שנאה ליהודים. עם ישראל מחויב לשלושה שבועות שהקדוש ברוך הוא השביע את עם ישראל לא להתגרות באומות העולם. אסור לנו ליהודים להתגרות בגויים. הקדוש ברוך הוא השביע אותנו, השבעתי אתכם בנוציון אם תאירו ואם תעוררו את האהבה וכו'. אסור להתגרות בעמים. אם כך, מדוע עומדת אסתר, אומרים לחכמים, ואת מבקשת לכתוב אותך לדורות שיהיה התגרות באומות העולם? ענתה להם אסתר ואמרה להם, זה כבר כתוב בספר דברי הימים של פרס ומדי, כבר כתוב הכל שם, וזה לא יעשה אף נזק אם נצטרך לכתוב את זה גם בתנ"ך. ואז הסכימו חכמים לכתוב את זה חלק מהתנ"ך, את מגילת אסתר. המפרשים חכמי הקבלה מקשים ואומרים, מדוע אסתר כל כך רצתה להיות כתובה לדורי דורות בתנ"ך? הרי אסתר לא חיפשה לעצמה גאווה. אסתר הייתה אישה בעלת ענווה גדולה ביותר, לא הגידה את עמה ואת מולדתה, הייתה אישה עם ענווה גדולה ביותר.
מדוע פה היא מבקשת לחקוק אותה, יוחקו לעד, לזיכרון עולם, מבקשת להיות חלק מהתנך, זה מראה על גאווה, מדוע כך עושה אסתר, אלא אפשר לפרש ולומר על פי דברינו. הגמרא אומרת, רבי עקיבא היה דורש כל תגין שבתורה, כל התגין שיש בספר תורה, רבי עקיבא היה דורש את כל התגין האלו. שואל אריזה לקדוש, מה היה לרבי עקיבא לדרוש בתגין? אומר אריזה לקדוש כך, כל יהודי יש לו שורש אות בתורה הקדושה, אבל הגרים מאיפה יונקים את כוחם? אומר אריזה לקדוש, מהתגין שבספר תורה. וזה מה שרבי עקיבא היה, מבני גרים, הוא היה דורש את כל התגין שבתורה, לתקן את כל נשמות הגרים שיהיו חלק בתורה הקדושה. אבל אריזה לקדוש אומר, יש הרבה נשמות שלא זכו להיות אות בספר תורה, אין להם אות בתורה. מאיפה יונקים את נשמתם? משאר התנך, מהנביאים, מהכתובים, משאר המגילות שיש לנו, הנשמות הפחותות בעם ישראל, משם יונקים את כוחם. אסתר המלכה ידעה שהיא סוף, כל הניסים היא הסוף. ולאותם אנשים שצריך תיקון שלא מצאו מזור לנפשם, אסתר, ספר אסתר, מגילת אסתר, אומר אריזה לקדוש, זה שמה התיקון של נפשם. ולכן אסתר המלכה עמדה בתוקף וביקשה, כתבוני לדורות, תכתבו אותי לדורי דורות, בתוך מגילת אסתר, שתהיה חלק מהתנך, תיקון לכל הנשמות העשוקות, שיהיה להם תיקון לנפשם. הצדיקים והמנהיגים של עם ישראל לא דאגו מה שיהיה היום או שיהיה מחר, הם היו רואים את הטוב של עם ישראל לעתיד, מה יהיה בעתיד של עם ישראל. אף פעם אסור לאדם להסתכל מה שטוב ומה שנוח לו היום, איך שטוב לו עכשיו שיהיו הדברים, אלא אדם צריך להסתכל מה יהיה טוב לדורות הבאים, איך יהיה טוב, איך יהיה נחת לדורות הבאים, שיהיה להם טוב. עם ישראל נמצא בימים קשים ביותר, שצריך לחזק את האמונה חזק בהקדוש ברוך הוא. צריך לראות הניסים שהיו במגילת אסתר, איך מתחיל כל המגילה בצער גדול, כל הרדיפה של עם ישראל, כל הדברים הקשים של עם ישראל, ואיך בסוף הכל השתנה והכל נהיה דבר של אורה ושמחה ואור ליהודים. כך אדם צריך לחזק את האמונה שלו, גם אם בהתחלה קשה. הרמי לובלין אומר, כל דבר טוב תחילתו קשה ביותר, אבל אחרי הדבר הקשה ביותר יש אור גדול ויש שפע והצלחה לעם ישראל. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו כוח לעבודתו יתברך, הצלחה בעזרת השם, סייעתא דשמיא, ובעזרת השם כל אחד מאיתנו צריך לדעת, המצווה של פורים היא מצווה מיוחדת ביותר, יותר מכל המצוות. בפורים יש לנו מצווה שלא מצווים בה באף זמן, נתינת צדקה לעניים. אדם מחויב לתת צדקה, אפילו כמה פרוטות לעניים, כל אחד מחויב לתת צדקה לעניים, מחויבים לתת משלוח מנות. אמרנו מה שהפלא יועץ אומר, איך לתת משלוח מנות, האדם החשוב ייתן לאדם הפשוט את המשלוח מנות. לא רק בין חשובים, חשוב ייתן לחשוב את המשלוח מנות, אלא האדם החשוב ייתן לאדם הפשוט. אומר רבי אליעזר פאפו בפלא יועץ, זה המצוות משלוח מנות הנכונה והטובה ביותר, לתת לעשיר ייתן לעני את המשלוח מנות, כי זה המצווה הגדולה ביותר של אחווה ואחדות בין עם ישראל. ידוע מה שאומר בעל הטורים, בפרשת תצווה לא מוזכר משה רבנו, בכל הפרשה כולה לא מוזכר משה רבנו, אפילו שמהיום שנולד משה עד סוף שנפטר משה, בכל פרשה מוזכר משה. חוץ מפרשת תצווה לא מוזכר משה. מדוע לא מוזכר משה? משום שמשה רבנו אמר לבני ישראל, אמר להקדוש ברוך הוא,
אם אתה רוצה להניש את בני ישראל ולהכחיד את בני ישראל אחרי מעשה העגל, אמר משה להקדוש ברוך הוא, מכן הנה מספריך אשר כתבת, תמחוק את השם שלי מהתורה. וידוע מה שאומרת הגמרא, כללת חכם אפילו על תנאי מתקיימת. מתי שרב או צדיק מקלל אדם, אפילו שהוא אומר תנאי, אם יהיה ככה כללה תהיה, כללת חכם אפילו על תנאי מתקיימת. מה שצדיק מקלל, אפילו שהוא מתחרט, זה מתקיים בסוף. כך יעקב אבינו, מתי שקילל, מי שגנב את הטרפים ימות. רחל גנבה את הטרפים אפילו שהיא הייתה אשתו, ואם הוא היה יודע שאשתו גנבה הוא לא היה מקלל. אבל כללת חלחם אפילו על תנאי מתקיימת. ופעם פירשנו את הדבר, מדוע חז"ל אומרים לנו, מי שפוגע ברב, מי שפוגע בתלמיד חכם, אין לו מחילה. ואפילו שרב שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. הגמרא מספרת לנו על רבי אלעזר בנו של רבי שמעון בר יוחאי. פעם אחת בא לביתו ואמר לאשתו, התלמיד פלוני אלמוני ימות השנה. שאלה אותו אשתו שקראו לה אמא שלום, מדוע ימות השנה? הוא התלמיד הטוב שלך, למה אתה מקלל את התלמיד שלך שימות השנה? אמר לה רבי אלעזר, משום שהוא הורה הלכה בפניי. היו יושבים בישיבה והתלמיד עמד ואמר הלכה לפני רבו, לא פגע חס ושלום ברבו, אבל אמר הלכה לפני רבו. אמר רבי אלעזר, הוא ימות השנה. אומרת הגמרא שאותו תלמיד מת באותה שנה. שואלים המפרשים, כתוב בגמרא, מי שהוא נענש בסיבתו, אם אדם קילל את חברו, עשה דבר שחברו נענש, אז אין הוא יושב במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. מי שעשה רע לחברו, או שבגללו נעשה לחברו רע משמיים, לא יישב ליד הקדוש ברוך הוא. שואלת הגמרא, איך רבי אלעזר קילל את התלמיד שלו והתלמיד שלו מת, ואיך הוא יישב במחיצתו של הקדוש ברוך הוא? כך שואלים המפרשים. המפרשים מתרצים ואומרים כך, אם נראה יונה, יונה היא חיה שאפשר לפגוע בה מהר, כל חיה טרף יכולה לטרוף את היונה. מי מציל את היונה? הכנפיים של היונה הם מצילים את היונה. בלי כנפיים אין חיות לציפור, אין חיות ליונה, כי היונה נמצאת בסכנות מתמידות. רגע היונה נמצאת, רגע נמצאת היונה בסכנה חמורה ביותר שאין כדוגמתה. היונה נמצאת בסכנה גדולה ביותר. מי שפוגע בכנפיים של היונה, הוא הרג את היונה ממש. אומרים חכמי המוסר, מה זה הכנפיים של עם ישראל? אלו התלמידי חכמים, המורה הוראה של הדור, הרבנים של הדור, הם הכנפיים של עם ישראל. ומי שפוגע בכנפיים, הוא הרג את היונה. אפילו שהיונה תמשיך לחיות, אבל בלי כנפיים, כל העומד להתלש כתלוש דמי, כל העומד להיחתך, כל העומד דבר שעומד לקרוא לו דבר, כמו שכבר קרה לו הדבר. כך הגמרא אומרת, אדם שהרג טרפה, מה זה טרפה? אומרת הגמרא, יש אנשים שיודעים שבתוך 12 חודשים ימותו. אדם שהרג טרפה, יש לו דינים מיוחדים בהלכה. כך אנחנו רואים, מי שפוגע בתלמידי חכמים, כמו שחתך את הכנפיים, כמו שימית את היונה. לכן אדם שפגע ברבי אלעזר, מעשה רבי אלעזר הקפיד עליו עד שמת אותו אדם. לכן כללת חכם אפילו על תנאי רודפת את האדם עד שאדם נפגע מכללת חכם. כך אנחנו רואים שצריך האדם להיזהר זהירות גדולה ביותר בכל מה שקשור לתלמידי חכמים, כל מה שקשור לדברים של הנהגה של עם ישראל. סכנה גדולה ביותר לגוע בדבר שקשור לכנפיים של עם ישראל. ואדם צריך להקפיד בכל כוחו ולהיזהר בכל כוחו, חס ושלום לא להיות חלק מדבר של פגיעה בתורה. ירצון שהקדוש ברוך הוא יזכה כולנו לגאולה שלמה ולביאת משיח צדקנו במהרה בימינו.